אם היו מגייסים אותי, גם אני הייתי מצטרף. ככה אמר סבא רבא שלי, בבא חכי, רבי יצחק אבוחצירא, עליו השלום, שהיה הרב של רמלה וראש ועד הרבנים הספרדים בארץ ישראל. את המשפט הזה אמר בבא חכי לבנו אהרון אבוחצירא, שחזר ארצה במיוחד כדי להתגייס עם פרוץ מלחמת ששת הימים. אמו, הרבנית מרים אבוחצירא, ניסתה לשכנע אותו שלא להתגייס כדי לשמור עליו. אבל בבא חכי נעמד לצדו וציווה עליו, התגייס. כמה עשר ארגון רבנים שמתיימר להיות דומה לארגון הרבנים שהקים בבא חכי, מוציא מכתב מביש ומזעזע. במכתב הזה דורשים הרבנים לפטור את כל לומדי התורה משירות צבאית, תוך שמזלזלים בחיילי צה"ל ובצבא ההגנה לישראל, וטוענים שאין להם שום כוח בשמירה על עם ישראל, אלא רק התורה היא זאת שמצילה אותנו. החוצפה הבלתי נתפסת הזאת. שלקדם חוק שפוטר ציבור שלם משירות צבאי. היא חרפה כפולה, כיוון שהיא מגיעה מפוליטיקאים, שבעוד הם מקדמים את החוק שפוטר את הציבור שלהם, הם יושבים בקבינט המלחמה, ושולחים ילדים של אחרים למות. כל זה מצטרף לעובדה שלאחרונה, אמר הרב הראשי הספרדי לישראל, כי אם לא יפטרו את הציבור שלו משירות צבאי, הם כולם יקנו כרטיסים וייצאו מהארץ. שר החינוך בחר להעניק לו את פרס ישראל, במקום להגיד לו במילה אחת פשוטה: סעו.